עבד נגד עינויים בשיתוף עדאלה, רופאים מזכויות אדם, גישה ומועדון הגדה השמאלית, מזמינים לעזה כאן ועכשיו, ערב בנושא המצור על רצועת עזה. בתחילת הערב יערך פאנל עם משתתפים מקשת ארגוני זכויות אדם, ולאחריו יוקרן הסרט פתנה, סרט האנימציה הפלסטיני הראשון. הסרט מתאר את סיפורה של צעירה פלסטינית שמתמודדת עם טרגדיה אישית בתוך המציאות העזתית היומיומית. הכניסה ללא תשלום.